שעת בוקר מוקדמת בחוף מעגן בכינרת. אנחנו הולכים לנסות את האטרקציה החדשה של הקיץ, גלשן פויל חשמלי, ובשבילי זה ממש חלום שיתגשם. אז מה זה גלשן פויל חשמלי? גלשן פויל חשמלי זה הולך להיות הדבר הבא, זה כבר הדבר הבא, זה מאוד מפותח בעולם, וזה הגיע לארץ בתחום החשמלי, לפני זה זה היה בגלשנים רגילים של קיץ ודברים כאלה. פויל חשמלי זה בעצם גלשן שיש לו כנף ויש לו מס. המס זה התורן שיושב בתחתית כנף, ובעצם גורם לך להיות קל משקל על המים ואתה מרחף. אתה חושב שאני אצליח? זה נראה לי ממש מלחיץ. חד משמעית שתצליח. אין שום סיבה שלא תצליח. זה דבר שהוא קל מאוד לשימוש. אז יש לנו בעצם פה את הכנף של הפויל. יש לך כנף אחורית, כנף קדמית, מנוע. זה המס שאתה יכול לצאת איתו מחוץ למים. זה הגובה שאתה יכול לצאת מחוץ למים. וזה בעצם השלט? כמו שלט טלוויזיה במקום גל? כן, זה השלט בעצם שבא וקובע את המהירות. יש לך פה 20 מילוכים שהם פטנט בתוך המכשיר הזה, 20 מילוכים לקביעת המהירות, מגיע עד ל-52 קמ"ש. איפה ההילוך הראשון? ואתה ישר מתחיל מהילוך ראשון, יש לך פה משהו. אני רוצה להתחיל מההילוך השני. אז אתה יכול גם להתחיל מהילוך שני. חבר'ה, אני מאוד מתרגש, אני הולך לנסות בפעם הראשונה בחיים גלישה בגלשן פויל חשמלי באמצעות השלט. מקווה לא לעשות בושות. איפה הסירת חילוץ? אני לא רואה את הסירה. יש לך פה וסט, הגלשן מציף ב-100%. הכי הרבה אתה נשכב עליו וחותך חזרה לחוף. אוקיי, אני מוכן לטיסה הראשונה שלי בגלשן פויל חשמלי. מקווה שזאת תהיה טיסה ולא צלילה. זאת חוויה שונה לחלוטין מחוויה של גלישה. הרגליים במקום אחר, האנרגיה באה ממקום אחר. צריך ללמוד את זה. אבל ברגע מסוים, אתה מפסיק לשמוע את הגלים, את הטק-טק-טק-טק-טק, ואתה מרגיש שאתה באוויר. צריך להגיע לשם שוב, חוויה מטורפת. הרגשתי שאני טס באוויר. בלי רוח, בלי גל, פשוט לוחץ על הכפתור, ואני ממריא. אבל הפויל הוא קשה, אני פעם ראשונה גולש על פויל, וכל הנושא של הרגליים שונה לחלוטין ממה שאני מכיר. מה עושים בשביל להישאר עומד על הפויל? דבר ראשון אמרתי לך, לצאת ממה שאתה רגיל. לא אמרת. אמרתי? לא אמרת. אתה לא מקשיב. יכול להיות. אתה רגיל לסאפ, מפתח גדול ברגליים. פה זה לא עובד ככה. סגור רגליים, הילוך שישי, לאט לאט להעביר את הרגל אחורה ולשחק עם המשקל. הזדמנות שנייה, אני הולך להצליח בגדול. גלשן פויל חשמלי, האטרקציה הבאה של הקיץ, אני הולך להיות האלוף. אני מקווה. זה היה מטורף, זה היה מטורף, פשוט הרגשתי את זה, הייתי בשמיים, יואו, זה היה מטורף, פשוט עפתי בשמיים. וואו, זה היה מדהים, מדהים, מדהים. משהו. זאת האטרקציה החדשה של הקיץ, אני בטוח בזה.